לפני שלושה שבועות הרמטכ"ל רב אלוף גדי איזנקוט הציג תוכנית שנועדה לשיפור תנאי השירות של לוחמים שנמצאים בסיכון גבוה. התוכנית הזאת כוללת העלאה משמעותית בשכר, עוד מרכיבים והטבות למי שיוגדרו מעתה לוחמי החוד. לוחמי מג"ב שעומדים כידוע בחזית יומם ולילה, הם נותרו מחוץ לתוכנית הזאת, ואנחנו משוחחים עם ניצב בדימוס ישראל יצחק, לשעבר מפקד מג"ב וסגן המפכ"ל. שלום לך. ערב טוב לך וערב טוב גם לצופים. ניצב בדימוס יצחק, יש הצדקה להחלטה הזו של הרמטכ"ל שלא להגדיר את לוחמי מג"ב, את לוחמי משמר הגבול, כלוחמי חוד? מהרגע הראשון ששמעתי על ההחלטה, נשמע לי תמוה והזוי. כמי שפיקד על החיל הזה 4 שנים, ומכיר את משימות מג"ב, אני רק רוצה קצת להתחיל עם ההיסטוריה של מג"ב. מאז שהחיל הזה קם ב-53, ההיסטוריה שלו שזורה בהיסטוריה של מדינת ישראל, והחיל הזה היה תמיד מוכן לכל משימה שעמדה בפני המדינה הזו, החל מחיל הספר שהוא החליף אותו בלחימה בגבולות, דרך האינטיפאדות, דרך מלחמת לבנון השנייה. פשוט הזוי ותמוע, איך ייתכן שלוחמי מג"ב לא נכנסים לתוך ההגדרות של הצבא? כן, במיוחד שאנחנו רואים את המחיר שמשלמים חיילי מג"ב, שוטרי מג"ב, גם בימים האלה של גל הטרור, של גל הטרור שאנחנו חווים. מה בעצם עומד בבסיס ההחלטה הזו? מה, זה ניסיון להתחמק מהשוואת התנאים של לוחמי מג"ב לתנאים של החיילים הלוחמים בצבא? זה כל הסיפור כאן בעצם? אמיר, גם בעיניי הכל תמוע והזוי. רק בשבוע שעבר היה ערב זיכרון לחללי מג"ב, ולצערנו על לוח הזיכרון מופיעים 493 חללי מג"ב, שבעצם זה חלק מהמחיר שהחיל הזה שילם עבור ביטחון העם הזה. באשר להחלטה, אני הלכתי ובדקתי בהגדרות מה זה נקרא לוחם חוד. אז בהגדרה כתוב שהוא צריך להיות מיומן ללחם במרחב המבצעי. זה הסעיף הראשון. בסעיף השני מופיע את אותו דבר, ויש שם התוספת של משפט נוסף שזה קשור בהכרעת אויב. והסתכלתי לסעיף השלישי, אלה שלושת הסעיפים שבהם הגדירו מהו לוחם חוד. הסעיף השלישי מדבר על זה תוך כדי סיכון חיים. אחרי מה שאתה אמרת, הייתכן שלוחמי מג"ב לא נכנסים לקטגוריה הזו של מסכני חיים, נמצאים במרחב המבצעי? לא להאמין. קצת הזוי? בפעם השלישית אני חוזר על המילה הזו. כן, ניצב בדימוס יצחק, המשמעות בעצם הכספית של הדבר הזה ברורה, אבל אני רוצה לשאול אותך מה המשמעות של ההחלטה הזו עושה מבחינה מורלית ללוחמים של מג"ב שנמצאים שם בחזית, והנה, הם לא זוכים להגדרה ולהטבות הנלוות כאן בעצם. מה זה עושה להם? אז בואו נעשה קצת סדר. על כל מקום במג"ב יש 12 מועמדים לגיוס שרוצים להגיע לשם. זה החיל המבוקש ביותר בבקום להתגייס מעבר לסיירות ומעבר ליחידות המיוחדות, שזה יחידות מושכות מלשבים. אבל אני אומר, איש לא יפגע במורל של החיל הזה. החיל הזה הוא חיל מאוד יציב. זה חיל שמאמן את אנשיו ללחימה. זה חיל שמחנך את אנשיו לדבקות במשימה. אני לא רואה, חוץ מאשר להתבייש בהחלטה כזו, שלא להכניס אותם ולהגדיר אותם כלוחמים לכל דבר ועניין בתוך לוחמי מדינת ישראל. בסוף צריך לזכור, אותם לוחמים, החברים שלהם התגייסו לגולני או לצנחנים, והם החליטו בהחלטה שהחיל היותר אטרקטיבי מבחינתם הוא משמר הגבול. לכן הם התגייסו למשמר הגבול. טוב, בואו נקווה שההחלטה הזו בכל זאת תשתנה, כי מגיע להם, מגיע להם ללוחמים של מג"ב. ניצב בדימוס ישראל יצחק, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך. תודה גם לך.